הגופני כמובן, והכושר והקואורדינציה. הוא גם עושה אימון מנטלי, אימון שעובד על כוח רצון, נותן הרבה ערכים מעבר, אימון שמדגיש את הערך שמה שחשוב זה לא רק התוצאה הסופית אלא גם הדרך ואיך מגיעים לשם. מומלץ בחום. להכניס בהם מוטיבציה, לתת להם את ההבנה שזה לא רק ריצה, לא רק מתח, לא רק כושר, אלא זה פיתוח של מיומנות לחיים ופיתוח של היכולת להוציא את עצמך לפועל. ממליצים בחום. זינוק בעלייה נתן לי ללמוד איך להתמודד עם לחץ ולעבור אתגרים גם שהם לא הכי נעימים. זינוק בעלייה לימד אותי לא לוותר על דברים, לא משנה מה, גם כשאני...